בואו לשחק איתי, אתם השורה הכחולה. כן. היי לא בסטי. ידעו שאני עשיתי איתה. תגידי, נכון אמרת שיש להורים שלך חנות של כי תיקים? הם כאלה, הם עושים כן, בבית למה? כנסת. אז את חייבת להביא לי מותג, אבל אם גם את לי רוצה יש שאנחנו מותג, אז נשאר חברות כאילו. מה את רצינית איתי? כן, אני לא יכולה שרק את תסתובבי עם מותגים, אני מלכת הכיתה כאילו, you know. מי את בכלל? סליחה, תהנה, נכון? כולם שונאים אותך. נכון? כי הם מקנאים בי כאילו, די. ונאור, מה זה? מקצוע? את יודעת מה? אני אמצא חברות חדשות נאור ביותר מקצוען מוקבלת גם. ממך גם. סבבה, מה שתגידי, whatever. איתו. בלעדיי? נכון, ממש. כלום. ביי. אני לא יודעת עדיין כיוון, אני צריכה... לוזרית. אחרי האירוע... חיה בסרט. אני אתחיל.